שאלה אחרונה. אתה כל הזמן מותקף כאן. אני חשוב לפני הכל להודות לך על מה שעשית למען המדינה. אני לא בחרתי בך. לא בחרתי בקדימה. ואני חושב שזה דבר שהוא לפני הכל, לפני זה שאתה בכלל פוליטיקאי, הנכונות לתת את החיים, מבצע אנטבה ודברים כאלה. ומה רב מופז? תודה. אז תודה קודם כל, ממני. אני חייב להגיד שאני בתור אזרח כבר מאוד, ממש מרים ידיים, אני מיואש, ואני חושב שאני משקף דעה של רוב מעמד הביניים, ואני לא חושב שיש מוצא, אני לא רואה מוצא. זאת אומרת, הפוליטיקאים אומרים דבר אחד, מתכוונים לדבר אחר, עושים כל מיני דברים שהם לא תמיד הבטיחו, ואנחנו נשחקים. ואני בדעה שהדבר היותר חשוב לגייס את החרדים כרגע, זה יבוא, זה לשנות את שיטת הממשל. ואני חושב שהשאלה שלי היא בהקשר הזה של שיטת הממשל. אם אנחנו נשנה את שיטת הממשל, ואנחנו ניקח את הכוח מגפני שיושב על הכסף, ונוכל אז לתת לאנשים את החלוקה היותר הוגנת וצודקת, פה הדברים יתחילו להיפטר דרך הכלכלה. כשלא יהיה להם כסף, הם יצטרכו לעשות דברים. לא רק הם, כל האנשים האחרים, גם תוכלו לקבל החלטות פחות מוטות בגלל הלחצים הקואליציוניים. איך, זאת השאלה. מה איך אתה מתכוון, שחר? איך אתה מתכוון באמת לשנות את שיטת הממשל? איך זה הולך להתבצע בפועל, אם זה יתבצע, וכאשר זה יתבצע? איך זה הולך להיות? ומה עושים בשביל זה? זאת השאלה. שאלה מצוינת. ראשית, אני חש במאוד בנוח. כלומר, לא באתי לפה על מנת לענות לשאלות קלות ולקבל מחיאות כפיים וכו'. באים לענות על שאלות קשות, וטוב ששאלתם שאלות קשות. אבל אני מודה לך על המילים. חלק מההסכם הקואליציוני שלשמו נכנסנו לממשלה היה לשנות את שיטת הממשל עד דצמבר 2012, כאשר ועדה בראשות קדימה, חבר הכנסת ישראל חסון, מוביל את זה. אני אומר לכם מה קרה בעקבות הכניסה שלנו לממשלה. שלושת הארגונים הגדולים במדינת ישראל, שיש להם את הניסיון המחקרי, את הניסיון התיעודי ואת הרעיון המסדר על שינוי שיטת הממשל, התאחדו ובאו עם הצעה. בינתיים אנחנו יצאנו, אבל ההצעה שלהם היא הצעה היסטורית, שפעם ראשונה ששלושת הארגונים הללו, שזה המכון לדמוקרטיה, המרכז הבינתחומי ויש סיכוי של מאיר דגן, והמרכז להעצמת האזרח באוניברסיטת תל אביב, שלושת הגופים האלה באו עם הצעה משותפת, שאומרת את הדברים הבאים. על מנת להגיע ליציבות שלטונית ולמשילות במדינת ישראל, הם מציעים שינוי שיטת ממשל שמבוססת על המפלגה הגדולה היא זאת שבוחרת, לא צריך ללכת עוד פעם לנשיא, לקבל את מספר חברי הכנסת הגדול ביותר על מנת להרכיב ממשלה. המפלגה הגדולה, גם היא זכתה ב-10,000 קולות, היא מרכיבה את הממשלה. שניים, זה לארבע שנים. שלוש, מעלים את אחוז החסימה מ-2% ל-4%, ואפשר להפיל ראש ממשלה ברוב קונסטרוקטיבי של 61. וההחלטה האחרונה היא לאמץ את השיטה הנורווגית, ששרים לא יהיו חברי כנסת. כלומר, כל מי שברשות המבצעת והוא שר, הוא לא חבר כנסת, בטלה שרותו, חוזר להיות חבר כנסת. כלומר, אלה ההצעות בגדול. אני רואה את זה מאוד בחיוב. אנחנו הולכים להציע הצעת חוק במושב החורף לשינוי שיטת הממשל, שמבוססת על העקרונות האלה. אנחנו קיימנו דיון בסיעה בפגרה לפני 3 שבועות. הבאנו את נציגי שלושת הארגונים, הם הציגו לנו את זה, אני נפגשתי איתם לפני כן. ויש הערות לחברי הכנסת של קדימה, אנחנו נביא לידי ביטוי את ההערות הללו, ואנחנו מתכוונים להציע, להניח הצעת חוק במושב החורף, בעניין הזה של שינוי שיטת הממשל. אני מסכים איתך לחלוטין, שעל מנת לעשות את כל השינויים החברתיים, המדיניים, הביטחוניים, הכלכליים ואחרים, חייבת להיות כאן ממשלה יציבה, לא נסחטת כל יום, שהשרידות לא האינטרס העליון שלה כל בוקר מחדש, אלא היא מושלת והיא עושה את הדברים הנכונים במשך 4
שנים רצופות, אלא אם כן יש מישהו אחר שתומכים בו 61 חברי כנסת. ואני מקווה מאוד שהדבר הזה בסופו של דבר יגיע ויביא בשורה גדולה מאוד למדינת ישראל, כי שינוי שיטת הממשל היא הכרחית, והוא יצעד הכרחי לתיקון כל אותם נושאים שעלו כאן. מר מופז, אני מבקש להודות לך שהגעת הנה, גם על הסבלנות וגם על התשובות הכנות, לאחל לך שנה טובה ולאפשר לך מילת סיכום אם אתה רוצה. יושבים פה אנשים צעירים מאוד, ממש השמנת של מדינת ישראל, גם לגבי העתיד וגם לגבי מה שאתם מסמלים ביום יום. אני חושב שהתפקיד של כל דור, כל דור, הוא להעביר את מדינת ישראל במצב טוב יותר לדור הבא. זה באמת התפקיד ההיסטורי שלנו. זה מין מרוץ שליחים כזה שכל אחד מאיתנו תורם את חלקו, ובסופו של דבר רוצה שלבניו ונכדיו, לכם עוד אין נכדים, אבל לי יש כבר, רוצה שהם יפגשו מדינה טובה יותר, מתקדמת יותר, יותר שוויונית, יותר חברתית, עם תקווה לעתיד. וזה התפקיד שלנו בימים האלה. לא רק לשרוד את היום-יום, לא רק להבטיח לעצמנו שלטון לעוד שנתיים, שלוש, אלא באמת לעשות את הדברים הנכונים על מנת להעביר את המדינה במצב טוב יותר, מתקדם יותר, שפוי יותר, נכון יותר לדורות הבאים. אני מאמין באופן אישי שהנושאים המרכזיים הם אותם ארבעת הנושאים, החל משינוי שיטת הממשל, דרך חברה יותר שוויונית שנושאת בנטל ושותפה לשוק העבודה בישראל ולא חיה על המשרתים במדינת ישראל, ומדינה שמקדמת את תהליך השלום, שומרת על העוצמה שלה אבל מקדמת את תהליך השלום, ובסופו של דבר מדינה שרגישה חברתית, כי אנחנו עם שהוא עם מאמין, והמשפט הזה כל ישראל ערבים זה לזה בעיניי הוא משפט מפתח בחיים היומיומיים שלנו, ואת זה אנחנו צריכים לקיים. ובברכה הזאת של כל ישראל ערבים זה לזה וקידום אותם נושאים חשובים למדינת ישראל לעתיד, אני רוצה גם לברך אתכם בשנה טובה, לאחל לכם באופן אישי, לבני המשפחות שלכם, שנה טובה ושיהיו לנו רק בשורות טובות. תודה רבה לכם. תודה רבה.